ראשון היה חזרה לבסיס. עשינו ימין לימין. דאבל ספין. אמרלוק. נפנרת הבחורה אליי. קצת של גוב. נכון. יויו. הלכנו שמאלה וסברתי אותה. 360. קצת שני. קצת. דאבל ספין, אמרלוק, תופס ומפנה את קצת של גו, לבוא פה, יויו, הולך שמאלה. 360. וריאציה ראשונה. שנייה. יויו, שם את של השמאל. סיבוב. צד שני, צד שלישי, 360. צד שני, לא זוכר מאיפה התחלתי. צד Wow.